אז היום אני רוצה לספר לכם על תירוצים ועל תירוץ שאני השתמשתי עכשיו בעצמי. אז הייתי לאיזה אתר, לא יודע איך הגעתי אליו, של כל מיני גאדג'טים באינטרנט, והיה שם איזשהו סוואטשרט שעוזר לאנשים לישון יותר טוב בטיסות. ואני חשבתי על זה, והמחיר של הסוואטשרט הזה היה מטורף. זאת אומרת, בשביל לשלם כל כך הרבה על סוואטשרט נראה לי ממש לא לעניין. אבל חשבתי לעצמי, אולי לא אחשוב עליו בתור סוואטשרט. כי אם אני אחשוב עליו בתור סוואטשרט, לשלם כל כך הרבה זה נראה לי מטורף. אולי אני אחשוב עליו בתור דרך לישון יותר טוב. אני טס המון, ואם אני יכול לשפר את איכות הטיסה שלי, אז גם עוד כמה מאות דולרים יכול להיות שווה. אז בקיצור, אז קניתי לי את הסוואטשרט הזה. קניתי את הסוואטשרט הזה, שהוא באמת בתור סוואטשרט פשוט יקר, וקשה לי מאוד לחשוב על הסיבה של איך אפשר לשלם כל כך הרבה כסף על הסוואטשרט, אבל אולי הוא כן יעזור לי לישון, והנה איך שהסוואטשרט הזה עובד. יש לו אור ורוד פה בתוכו, שאמור לעזור לישון, ואפשר לסגור את הסוואטשרט עד הסוף. יש פה מקומות לנשום, ויש את האור הזה, והם טוענים, ואני אוכל אחרי זה לראות אם זה באמת נכון. ועוד דבר מעניין זה תראו את הכיסים. הכיסים הם כאלה שהם באים בצד השני. כלומר, ככה אפשר לחבק את עצמנו לישון. הכיסים האלה אי אפשר להכניס להם את הידיים ברגיל, הידיים ככה, ופשוט נכנסים ככה והולכים לישון. עכשיו, אני עוד לא יודע איך זה עובד, אבל החלטתי לבדוק את זה. אז אני שילמתי על סוואטשרט יותר מדי כסף, אבל זה לא רק סוואטשרט, הוא גם משפר את השינה שלי, ואני אבדוק את זה ואני אדווח. נתראות בינתיים.